גן בעדן מקדם, וישם שם את האדם אשר יצר. ויצמח אלוהים מן האדמה כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, ועץ החיים בתוך הגן ועץ הדעת. ויקח אלוהים את האדם וינחהו בגן עדן לעובדה ולשמש. אתה צריך לשמוע רק אתה הבנת? כן, יפה. תדע לך לאכול מכל, כי חוץ מעץ הדעת אם תאכל כמו תמות בסדר. ויאמר אלוהים. דבר שמשעמם, אולי אני אעשה לו איזה אישה שתעשה עניין בחיים. ויפל אלוהים תרדמה על האדם האישה. ויבן אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה ויביאיה אל האדם. מתנה בשבילי! והיו שניהם ערומים מאדם ואשתו ולא התבששו. והנחש היה ערום מכל חיית השדה אשר עשה אלוהים. ויאמר אל האישה. שלום אישה, מה שלומך? טוב, תודה. טוב, תודה. תראי את הפרי הזה. טעים את זה, הוא פשוט מדהים, חייבת לטעום ממנו. לא, אסור לי. אלוהים לא מרשה לנו לאכול מהפרי הזה. אלוהים אמר שאם נאכל מפרי עץ הדעת, לא תמות. לא תמותו, אתם תהיו חכמים כמוהו, הוא פשוט לא רוצה שתהיו חכמים. נו טוב, גם כל החיות נגסו בזה, אז גם אני. די! אדם! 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 וגם מהצד כשאני אכלתי, זה טעים, לא? זה פרי עץ הדעת. אלוהים אמר, אם נאכל ממנו, נמות. זו שטויות. הנה, תראה, אני אכלתי. אבל אם משהו, אל תהיה פחדן. תראה איך אני אכלתי כמו גבר אמיתי. אנחנו לא רואים! וישמעו את קול אלוהים מתחת בגן. והתחברו האדם לפני אלוהים את הגן. אדם, אייכה, היכן אתה? עוד לא! ויקרא אלוהים אל האדם ויאמר לו. אדם, אייכה, היכן אתה? התחבאתי כי אני עירום. מי אמר לך שאתה עירום? האם אכלת מעץ הדעת? האישה שנתת לי פיצתה אותי. מה עשיתי?